כן, אמא, איך אני יכול לעזור לך? את יכול בבקשה להסביר לי מה קרה לשעון של אורי? ואו למה הבנות כועסות עליך? ואו למה נועה מתקשר אליי בהיסטריה שאולי אם הוא עדיין יכול ללדת? דניאל, אתה בן 17 מחר. זה גיל עם אחריות. אוקיי, אמא, אני שמח שאת מעלה את זה ולא אני, כי הרבה זמן רציתי לדבר איתך על זה. באמת? כן, חשבתי על זה, והגעתי למסקנה שאם את תתני יותר משמורות בבית חולים, ומיקי סוף סוף עם זה עבודה נורמלית, תוך 4 חודשים אתם יכולים לקנות לי אוטו. אוקיי, זה לא מה שרציתי לדבר איתך עליו. דניאל, אין לך כיוון בחיים. אתה עצלן, נצלן, וכל מה שאתה עושה זה להתעלל באחים שלך. אתה בן 17 מחר, אתה כבר לא ילד. יש לך בכלל מחשבות על העתיד? אתה יודע בכלל איך אתה הולך לפרנס את עצמך? אוה. שאלות קשות. אני לא ראיתי שאני הולך בכיוון הזה, אבל... תודה, אמא, תודה שאמרת לי. אני מצטערת שאני צריכה ככה לצבור. לא. אני זה שמצטער, אמא. אני... את צודקת, אין לי כיוון. אין לי עתיד. אבל את יודעת מה? לא עוד. לא עוד, אמא, זהו, אין יותר דניאל העצלן, אוקיי? אני הולך להשתנות.